Daddy's flown across the ocean. Leaving just a memory. A snapshot in the family album. אנחנו מסכימים שמגיע לנו ליטוב בשבת בגלל מה שעשינו. למה דרסת מאיתנו לכתוב חיבור? מה אנחנו באמת חושבים על עצמנו? מה אכפת לך? אתה הרי רואה אותנו כפי שאתה רוצה לראות אותנו. במונחים הפשוטים שלך! בעיניך אנחנו אתלט מופרע. ופושע. אתלט מופרע. ופושע. ברכות, הגעתם בזמן. איפה ג'ון בנדר? אני לא שייכת לכאן. השעה עכשיו 7:06. אתם בעונש. ריתוק. יש לכם בדיוק 8 שעות ו-54 דקות לערער בטובתכם. אסור לכם לדבר, אסור לזוז. אמרתי אסור, נכון? ואתה לא ישנים פה. רבותיי, היום ננסה משהו חדש. אתם תכתבו לי חיבור לא פחות מ1,000 מילים על הנושא מי אתם חושבים שאתם. כשאני אומר חיבור, אני מתכוון חיבור מלא ולא מילה אחת שחוזרת על עצמה 1,000 פעמים. ברור לך? בנדר? לחלוטין. אני אקרא ואחליט אם אתם באמת רוצים לחזור ללימודים. אני יכול לענות לך על זה כבר עכשיו, אבל אני לא... אני מזכיר לכם שהמשרד שלי נמצא ממש מעבר לקיר. אז תיזהרו. יש לי שאלה. רגע, אדוני. נו. סליחה. אתה מכיר את אלטון ג'ון? נגיד. הוא יודע שגנבת לו את הבגדים? על השאלה שלך, מר בנדר, אענה בשבת הבאה, באותה שעה בדיוק, ושהדלת תישאר פתוחה.
בקצב הזה תהיי שבעה עד הצהריים. אומייגאד, אני לא מאמינה שזה קורה לי! שיט! מה אנחנו אמורים לעשות אם נרצה לעשות פיפי? יש לך. תעשה. צודקת. אתה לא תעשה את זה אני פה. מדבר, אתה מפריע לי להתרכז. אתה תמות לפני שהטיפה הראשונה תיגע ברצפה. אתה די סקסי שאתה כועס. נו, אולי נסגור את הדלת ונכניס את מלכת הנשק להיריון? למה שאתה סתום? זה שאתה דפוק בראש לא אומר שאתה צריך להיות ראש בתחת, תפסיק עם זה. זה מדינה מושחת, כן? תתעלם ממנו, עושה את כדי לעצבן. מותק, את לא יכולה להתעלם ממני גם אם תנסי. אז מה, אתם חברים? יוצאים קבוע, בני זוג? לאברס? מתנשקים, מתקרבלים? נו יאללה, ספורט ותחלוק איתי! כבר נתת לה את הנקניקייה? מה קורה שם? מה אתה עושה? יש פה עוד 3 אנשים חוץ ממך. וואו, אתה יודע לספורט? אני לא ידעתי שצריך להיות כל כך חכם כדי להיות שחקן כדורסל! אתה חושב שתשפוט אנשים אחרים, אה? אם כך, אני מיד מצטרף לקבוצת כדורסל ולמכינה למועצת תלמידים. יאללה, תנסה. אתה סתם צוחק עלינו, כי אתה פוחד שאתה תתקדם, כי אתה לא שייך. ואולי זה בגלל שאתם אידיוטים, לא? מאיפה אתה יודע? אתה לא מכיר אותנו. גם חנונים אני לא מכיר. ואני לא מתכוון להצטרף למועדון האידיוטי שלהם. שמור על הפה שלך, טוב? אם נמשיך תחבר ונשמע אותנו, ואנחנו נאכל אותם. וממש חבל שלא תשתתף באימונים שלך. אתה אף פעם לא תוכל להבין את זה. אתה אף פעם לא התחרית בחיים שלך. זה נכון. אני מרגיש כזאת ריקנות בפנים. אין לך שום שאיפות? דווקא יש לי. אני רוצה להיות בדיוק כמוך. בשביל זה אני צריך 2 דברים. ניתוח מוח וגרביונים. הלו? למה הדלת הזאת סגורה? שאלתי למה היא סגורה. איך אנחנו צריכים לדעת? אנחנו אמורים לשבת פה ולא לזוז. אנחנו רק יושבים פה, כמו שאמרת. אני חושב שנפל שם איזשהו בורג. והיא נסגרה. מי סגר את הדלת? תן את הבורג. הוא לא הצליח, אדוני, פרקים נופלים כל הזמן. העולם אינו מושלם. תן אותו! אבל אדוני, למה שמישהו ירצה... אל תיזהר לי, גברת. אין רגלם! גש הנה מיד! אדוני, למה לא מותר לקום? מה יהיה אם פתאום כולם לקום? תהיה אנרכיה. גש למקום! ציפיתי לו יותר מחבר בנבחרת הכדורסל. ובנדר! הבורג הבא שיפול היא אתה. מה אמרת? תזדיין. הרווחת עוד שבת. כמה נורא. ועוד אחת. בשנייה אני פנוי. ומה שלגבי זאת שאחריה, אני צריך לדאוג ביומן שלי. עוד אחת. רוצה עוד? רק תגיד, תשב פה במקום ללכת לכלא. אני עושה טובה לחברה. תפסיק. סיימת? עוד לא התחלתי. עוד אחת! וואו, אתה חושב שבאמת אכפת לי. עוד אחת. זהו? אתה שלי, בנדר. לחודשיים אתה שלי. אני נרגש.
כן, זה בדיוק מה שהיית רוצה שהם יחשבו, אה? אתה יודע מה, בנדר? אולי כדאי שתעשה משהו עם החיים שלך, במקום לנסות להרשים. זה יכול לעזור. עכשיו אני מזכיר לכם שהמשרד שלי נמצא ממש פה. אז בפעם הבאה שאני נכנס לפה, אני שובר גולגלות. כל הכבוד. תזדיין! זה כיף לקרוא. מול יאיר. ספר מצוין. מולייר. ז'אן, בטיס, מולייר. משעמם פה. אז את מרותקת לבית בערב? אני לא יודעת. אמא אמרה שכן, ואבא אמר שלא. קלר, תקשיב. סטייבי עושה מסיבה. מטורפת. בית ריק, כל החברים שלנו. אתה רואה? לא חושבת. למה? כי אני עושה את מה שאמא אומרת לי לא לעשות, ואת מה שאבא אומר לי כן לעשות. או הפוך, זה ממש מסובך. הם מתגרשים, את מי את מעדיפה, אמא או אבא? שניהם דפוקים. כן, אבל אם היית צריכה לבחור. אז הייתי הולכת לגור עם אח שלי, ומילא לא אכפת לי ממני. מסכנה. אתה מסתדר עם ההורים שלך. אם אני אגיד שכן, אז אני אידיוט, נכון? אתה אידיוט בכל מקרה. אבל אם תגיד שכן, תהיה גם שקרן. הם לא מושלמים, אתה יודע? אני יודע שאתה משתגע מציפיות שלהם. איך קוראים לך? ג'ון, ולך? קלר. זה שם של שמנה. אני כבר רואה אותך שמנה. יש שני סוגים של שמנים. מי שנולד שמן, ומי שהיה פעם רזה ואז הפך לשמן, אז אפשר לראות בתוכו בן אדם רזה. אז תתחתני, תמי איתי, כמה גורים ואז תנועה מגונה מנערה כל כך טהורה. כל כך טהורה. אני מתערף על $1,000,000 שאת בתולה. סתום. התנשאת פעם, ימזמזו אותך, חזייה פתוחה מתחת לחולצה מתפללת שההורים שלך לא ייכנסו פתאום. חולצה פתוחה במשל קדמי בשעה 11 בלילה. עזוב אותה, אמרתי לך לעזוב אותה. איך תגרום לי לעזוב אותך? לבד או ביחד עם כמה חברים? לבד. שתי מכות. אני אקרא אותך ואתה אותי. אני לא רוצה להיכנס לזה בן אדם. למה? כי אני אראה אותך, וההורים מזדיינים שלך יקבעו אותי. לא שווה את ההשקעה. שטויות. אוקיי. ג'ון בנדר. יש לכם בדיוק 30 דקות להפסקת הצהריים.
יש לך שם? אוכל? מה אתה אוכל? מה שאת לובשת. לא באמת, מה זה? סושי. שוסק. דג נע, דצות. את לא מסכימה להתעשק עם גבר ואת אוכלת את זה? אני יכולה לאכול? נוכל לשתות משהו. יש לי נטייה להתייבשות. חבר'ה. להירגע, אני אבי. כן, כן, ברור. מה אתה חושב, שנולדתי אתמול? שב במקום. אנדרו, זוז. יש מכונת משקאות ליד הלוקרים. מה את שתת? מה ששאלת? וודקה. יודעת שאתה וודקה? תמיד. או הרבה. מלא. וגם זה את כאן היום, נכון? למה את כאן היום? למה אתה כאן היום? זאת השאלה. אני בגלל אבא שלי. כי הוא אומר שאני ווינר, כולם אומרים את זה ואז אני לא מנצח כי אני רוצה להיות. אבל אני חזק ומהיר. וואו. כן. זה ממש מעניין. למה שלא תספר לי את הסיבה האמיתית שאתה כאן? עזבי את זה. אני עדיין רעבה. תהני, לא טעים. קבלי חיקוי של אנדרו. כן אבא, איך היום שלך חבר? נהדר. נלך למשחק בסוף השבוע, אבל יש לי שיעורים. זה בסדר בן, אל תכין אותם. יקירתי, נכון שיש לנו אנדרו נפלא? נכון, יקירי! נכון שהחיים נפלאים. נכון, יקירי! מה? ומה המשפחה שלך? שלי זה די פשוט. בן זונה! אפס! מטומטם! שכחת שהוא מכוער ועצלן. סתמי גלבה! לכי תעשי לעוגה! ומה איתך אבא? לך תזדיין! לא, מה איתך? תזדיין! טוב! סתם דפוק. שקרן. לזה אתה מאמין? זה בערך גודל של סיגר. את זה מקבלים כששפכים צבע בחנייה. מצאתי. שגית? את מסכימה לזה? זה מה אומר, אבל תשמע אותנו!
the time we were born, the time we're alive, waiting for a story to start. לי לצערי לא נתנו אפשרות לבטא את עצמי במונולוג. התפקיד שלו המקשיבה הלא מעורבת שסופגת נגדה. אולי זה בגלל שהמיניות שלי כל כך מופנמת. The next thing we know, trapped in a place where the story will never start. אף פעם לא דיברנו על זה בבית, אפילו ל10 דקות. למה אני מנסה להיות מישהו שאני לא רוצה? למה אני לא יכול להגיד שאני יודע מי אני? למה אני לא יכול להגיד את זה, אבא? למה? Bending we break all the paths with ourselves. We merely try to survive and we trump all the goals. יותר ויותר שנאה בעולם. יותר ויותר רוע. כולכם יודעים, תפקחו עיניים. החיים שלכם, הרגשות שלכם, מחשבות, הם כמו פרחים בים האפל ועל הגוף. מיליוני אנשים וביניכם צוללת שנאה. למה אנחנו חושבים שזה? למה? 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 למה הורים שרוצים להגן על הילדים שלהם משקרים להם? זה נועד לחסוך כמה שההורים שלנו יעקו לנו את החיים. אבא, אתה עשית דברים שממש לא טובים. אף פעם לא שאלת מה באמת קרה לי בתיכון. אף פעם לא שאלת אם אני בסדר. אם אני בסדר? מה זה? מה היה הרעש הזה? איפה בנדר? איזה רעש? זה הרעש ששלחת עליו? לא, זה לא הרעש. אולי לא תפסתי אתכם הפעם, אבל זה עוד יקרה. אני מסתכלת לכם. אני בטוחה. גם אתה. נו, ומי עשה חור בקיר? אתה? את? או? הנה אתה! חתיכת, אתה עשית חור בקיר? תעיף את הידיים שלך ממני. זאת הפעם האחרונה שאתה מתייחס אליי ככה. אתה שומע? אני אדם בעל כבוד, עם בית, ואני לא מתכוון להרוס הכל בגללך. אבל יום אחד, כשתצא מפה ותהיה שקוע עד הצבא, בחיים מעוררי הרחמים שלך, אני אהיה שם. אני אתלוש לך את הנשמה. אני אגמר אותך עמוק בתוך הבוץ. זה איום. לצערי, תצטרכו לוותר על שירותיו למשך שארית היום. מצחיק אותך, מה בנדר? גם הזקת השווא שהפעלת שבוע שעבר הצחיקה אותך? ומה עם הבית שלך, או הסמים שלך היו עולים באש? לא יקרה. אין בתחתונים של ספורט. אתה חושב שהוא מצחיק? אתה חושב שאני מצחיק? אתה חושב שהוא מגניב? אני מגניב? מה? טוב! תן לספר לך משהו. עבד פה, בטלן. אתה רוצה לראות משהו מצחיק באמת? לך לבקר את בנדר בעוד 5 שנים, ואל תשכח לזרוק לו איזה מטבע. לך לסדר את המסדרון. וגם את הלוקר. אני אעזור לו. אוקיי. אז מה את יודעת עליי? אנדרו רלף קלארק. נולדת ב4 במרץ, אתה שוקל 72 קילוגרם, ומספר תעודת הזהות שלך הוא 489367760.
הצבתי את הארנק שלך. כולם חברות לך? חלק אני מקשיב כחברות, וחלק אני רק מקשיב. אתה לא מאמין מה אתה בזמנך? לא. למה ישנה כל כך הרבה זבל בגיל? למה יש לך כל כך הרבה חברות? אני שאלתי ראשון. אני לא יכולה לסבור פה. גם אני לא. כמה שטויות יש לך? אפשר לדעת, אני רוצה לברוח. למה? אני הבת שלך. אז תהיי ברחוב כי החיים שלך חרא. למה שאני אחיה ברחוב? אני יכולה לברוח לכל מקום. לאוקיינוס, לערים, אפילו לישראל. טוב, לכולנו רע בבית. מה אתה עושה עניין? באמת. לא חשוב, תשכח מזה, הכל בסדר. מה קרה? שום דבר ספורטי. תעזוב אותי. את רצינית? כן, לך מפה. לך תזדיין. לך יש בעיות. לי? כן. אתה עושה כל מה שאומרים לך לעשות. זה לא אני שברתי את התיק על הרצפה והזמנתי אחרים לתוך הבעיות שלי. או שבעצם... כן. אז מה זה... מה? עוברים? כן. מה הם עשו? הם מתעלמים ממני. תשימי את עצמך. יפה מאוד, את יודעת? כנראה שכמה שפחות. זה משעמם. תבדוק את הגבולות שלך. תנהג בבית ספר ערום. כן. אבל לצאת בהם מכונית, אה? אני הייתי עושה את זה. שקרנית. הייתי עושה כל דבר מיני. כבר עשיתי. את כבר עשית את זה? דיברנו על זה כבר? אבל את לא ענית. אני לא חולקת את חיי יש לי מגזרים. זה כי או שאת בתולה או שאת זונה. עכשיו את מי ישאל את השאלות? לא מפריע לך להזדיין בלי להיות מועדת? בטיפת כבוד? ממש לא, להפך, כמה שיותר. את לא ענית. למה שלא תעני? עשית או לא עשית? כן, נו, תעני. תעני. זה קשה? עשית או לא עשית? זה קשה. נו, מה? מה קורה? אז מה, עשית כן או או לא? לא? עשית או לא עשית? לא! לא עשיתי, אוקיי? גם אני לא. אני שיקרתי. זאת גם בתולה ואת גם שקרנית? האמת היא שהייתי עושה הכל בשביל אהבה אמיתית. יודעים למה אני פה היום? כי הטבעתי את התחת שלה לבס לכיסא. היינו בחדר הלבשה, הוא היה כזה רזה וחלש. אז תקפתי אותו. והחברים שלי עמדו מהצד ועודדו אותי. כשישבתי במשרד של מר ורנון, חשבתי על ארבע של ראלי בן, צריך שיחזור הביתה, איזה פאקינג השפלה, איך מתנצלים על זה? אני שונא את אבא שלי, שונא ברמות! הוא תמיד
אני לא רוצה לשחק כדורסל יותר. שישכח ממני! אתה יודע מה? ההורים שלנו צריכים לשחק ברידג' ביחד. הלוואי שלהורים שלי היה אכפת מה אני יודעת לעשות. אתם יודעים מה אני יודעת לעשות? אני יודעת לציין עם האצבעות של הרגליים. אתם יודעים מה מעניין אותי? מה קלר יודעת לעשות? רוצים לראות מה אני יודעת לעשות? תספרו עד 3. אוקיי. זה אדיר, קלר. כל התדמית שלך השתנתה בעיניי. אכפת לך מה אני חושב? אני הרי לא נחשב, זוכרת? שקט. אני אעלה לנצח וזה לא ישנה, ואת לא רוצה אותי בכל מקרה. יש לי רגשות מסוכן בדיוק כל אחד שדורכים אליהם! איזה מדהים. לעולם אל תשמי את עצמך אליי! טוב! מאיפה גילי? די! זה אמיתי? זה מתנת כריסמס? את יודעת מה אני קיבלתי? אבא שלי תפס אותי ואמר, לך תעשן לך ילד! את רוצה לבכות? תבכי בבית, בסדר? אידיוט! אז מה, אנחנו נהיה כמו ההורים שלנו? חיים. זה בלתי נמנע, זה פשוט קורה. כשאתה מתבגר, הלב שלך מת. למי אכפת? לי. תגידו, מה יקרה ביום ראשון? נחזור להתעלם אחד מהשני כמו שהיה קודם. אחלה פגישה. מה אתה תעשה כשתראה את אליס במסדרון ביום ראשון ותהיה עם כל החברים שלך? אני יודעת בדיוק מה תעשה. אתה תעבור לה ותגיד לה היי ואז תצחק עליה מאחורי הגב כדי שלא יחשבו שהתאהבת בה. לא, זונה. למה? כי אני אומרת את האמת? לא, כי את יודעת כמה זה מרגיל אם אין לך אומץ לאהוב את מי שאת באמת אוהבת. ואתה, למה שאתה תיקח אותי לאחד מהמסיבות שלך עם כל החברים? הם יראו אותנו ביחד ומה הם יחשבו? הם יצחקו. ואתה תגיד להם שאתה שוכבת כדי שיסלחו לך. אל תדברי על חברים שלי! די! את לא מכירה, לא מדברת ולא מסתכלת עליהם. אז תעשי דברים שאת יודעת לעשות. איפור, קניות. ומה יהיה אם נלך ביחד במסדרון? זה כבר לא יקרה בחיים. אז תקבלי ראש בחול ותחכי לנשף. תזדיין. לחברים שלי לא אכפת את מי אני אוהבת ואת מי לא. ברור, חברים שלך מרצים אותנו. למה את כזאת? אני לא רוצה להיות כזאת. אז למה? כי אתם לא מבינים את הלחץ של להיות אני! אתם לא יודעים כלום. יודעים למה אני פה היום? אחד מהמורים מצא אקדח בלוקר שלי. היית צריך אקדח? רציתי לקחת אקדח, ללחוץ על הדק, ואז אני... יש אנשים שאוהבים אותך. מר ורנון היקר, אנחנו מקבלים את העובדה שמגיע לנו מיתוג בשבת בגלל מה שעשינו.
מה שעשינו היה מטעה. דרשת מאיתנו לכתוב חיבור לנושא מה אנחנו חושבים על עצמנו. מה אכפת לך? אתה הרי רואה אותנו כפי שאתה רוצה לראות אותנו. אבל אנחנו גילינו שאנחנו בעצם לא שונים כל כך. בכל אחד מאיתנו יש אתלט, מופרד, נסיכה וגשר. זה עונה על השאלה שלך? בכבוד רב. מועדון ארוחת הבוקר.